הניהול הציבורי מהווה כבר עתה את אחד מאתגרי הניהול המורכבים ביותר במאה ה-21. ריבוי הממשקים של המגזר הציבורי עם כל מגזרי המשק האחרים, והצורך להתמודד בהחלטות מדיניות עם אילוצים כלכליים ופוליטיים, מצביעים על כך שארגז הכלים של המנהלים הפועלים במגזר הציבורי ובתוכו צריך להיות מגוון וחדשני יותר מתמיד. בדיוק בשביל זה יצרנו למענכם את ההתמחות במנהל ומדיניות ציבורית. הקריה האקדמית אונו היא היחידה בארץ המשלבת תואר שני במנהל עסקים עם התמחות במנהל ומדיניות ציבורית. ולכן, נוסף על ארגז כלים עסקי מתקדם, תחשפו בהתמחות למגוון נושאים חשובים כמו תכנון אסטרטגי במנהל הציבורי, פיתוח תודעה ותבונה פוליטית וקבלת החלטות בתנאי אי-וודאות. ארגז הכלים העסקי-ציבורי, המוקנה בתואר ובהתמחות, יתרום באופן ניכר לתפקודכם כמנהלים בהווה ובעתיד. בפני הבוגרים שלנו יפתחו דלתות לפעולה מקצועית ומושכלת יותר בתחומי קביעת המדיניות, בדגש על תחומים שנדרשות בהם יכולות ארגון מתקדמות, ניתוח אסטרטגי ויצירתיות. ההתמחות במנהל ומדיניות ציבורית מיועדת למנהלים בכל הדרגות, מכל מגזרי המשק, כך שאם אתם מחפשים לחזק את כישוריכם בעולם הניהול העסקי וגם בעולם הניהול הציבורי, ההתמחות הזאת מתאימה בדיוק בשבילכם. תכנון אסטרטגי ככלל ובמגזר הציבורי בפרט הוא המשאב החשוב ביותר כיום. כמנהל חברה כלכלית עירונית הפעילה בשני המגזרים, מצאתי שהשילוב בין ההכשרה האקדמית לצד ההתמחות במנהל ציבורי מהווים שילוב מנצח. כולנו רואים כיצד הניהול הציבורי משנה את פניו, וההון האנושי המוביל את המערכות הציבוריות, הוא נדרש ליותר ויותר יכולות וכישורים מאי פעם. הקריה האקדמית אונו כדרכה נהנית לאתגר, ואנו מציעים כיום מסלול המקנה לסטודנטים ארגז כלים. ארגז מגוון הכולל את חזית הידע ושני עולמות התוכן של המגזר העסקי והציבורי. אנחנו בתוכנית ה-MPA גאים להציג בפניכם את התואר השני במנהל עסקים עם התמחות במנהל ומדיניות ציבורית. אני מזמין אתכם לבוא ולפגוש אותי ואת המרצים הכי טובים בישראל בקריה האקדמית אונו.